סוגיות שאנחנו לומדים על ענייני גיהנם והעונשים והפורענות שעתידה להגיע לרשעים אחרי מותם והסתלקותם מהעולם הזה, ולהתעסק בסוגיה עצמאית בפני עצמה, לא קשורה לנושא של מסע הנשמה, קשורה לעניין נשמה יתרה. אז מה שייך נשמה יתרה לימים האלה? אז כיוון שהימים האלה אין לנו נשמה יתרה. ימי העומר בשבתות אין עליית העולמות, כיוון שאין עליית העולמות גם אין נשמה יתרה. לכן לא צריך לכוון, הרי דיברנו שלא עושים כוונות בימי העומר בכלל, אין כוונות בתפילה, אין כוונות במצוות, הכוונה היחידה שיש לנו היא דווקא בזמן של ספירת העומר. רק ספירת העומר עושים כוונות, רק בספירת העומר אומרים לכתחילה לשם ייחוד, ורק בספירת העומר יש שם את האריכות של הכוונות, אפילו מביא הבן איש חי אחר כך את הכוונות של ההושענות. הרי מה שאנחנו עושים בשבעה ימים בהושענות, אנחנו עושים ב-50 יום במשך 7 שבועות בספירת העומר. ולכן אני לא אכנס אתכם בכוונות ועניינים לפי הקבלה, רק הטעם שאנחנו אומרים עושים שיעור על נשמה יתרה, כיוון שאין נשמה יתרה בימי העומר, וגם את כל הכוונות שצריך לכוון בברכו, פרוס, וגם בבוי קלה, ולמחרת יש לנו בנשמת כל חי, ובסמיכה גאולה לתפילה של שחרית, ובקטר של מוסף, כל הכוונות האלה לא נמצאות בכלל בימי ספירת העומר, כי אין עליית העולמות, העולמות לא עולים. אז בדרך כלל העולמות עולים בשבתות, בקבלת שבת 14 מדרגות, ואחר כך עולים עוד למעלה עד לאריך הנפין, לא עולים כנגד עד הסוף למעלה, אבל סוף סוף יש, כיוון שיש עליית העולמות, יש גם ירידת נשמות יתרות. אבל בימי העומר אין נשמה יתרה, אז אמרתי, כיוון שאין נשמה יתרה, אולי נעשה שיעור על נשמה יתרה, וננסה להבין את הסוגיה קצת, מה זה נשמה יתרה, מה היא אומרת, איך מרוויחים אותה, והאם כל הנשמות היתרות הן באותה מדרגה, ומה התועלת שיש בהשגת נשמה יתרה. אז מה נעשה? גם שהשיעור הזה הוא לא הלכה למעשה בימים האלה של ספירת העומר, אבל יעברו ימי ספירת העומר, בעזרת השם יגיע חג השבועות, ואנחנו נגיע לשבתות ימות השנה, ואז נקבל נשמה יתרה. מה שמעניין שבתשע באב, כמו השנה יוצא בשבת, יש נשמה יתרה. ולעומת זאת, ימים האלה שבין פסח לעצרת, אין נשמה יתרה בימי ספירת העומר בשבתות, ויש הרבה מה לפלפל ולדון בזה, כי רבנו ארי לא כתב את זה לעדיה שאין נשמה יתרה, הוא לא כתב את זה בשאר הכוונות. רק זה עולה מתוך דבריו ודברי המרשש, שכיוון שיש עלייה של הנשמות, אז יש עליית העולמות, אז יש נשמה יתרה. ומכאן תסיק בעצמך, שכיוון שבימי העומר אין עליית העולמות, אז ממילא גם אין נשמה יתרה. לכן הסוגיה שאנחנו מדברים בה עכשיו היא הלכה ולא למעשה. אחרי שיעבור ספירת העומר, קלו ימי הזעם, שאלה ימים של בין פסח לעצרת, שרבי יוחנן בן אורי אומר במשנה בעדויות, פרק ב' משנה י', משפט רשעים בגיהנם בין הימים של פסח לעצרת, יקלו ימי הזעם, אז ממילא עוד הפעם הסוגיה הזאת היא הלכה למעשה, ונוכל לכוון את כל הכוונות שצריך כדי לקבל את הנשמה יתרה. אבל קודם כל מקור הסוגיה, כמו תמיד, ראש המדברים בכל מקום זה הבבלי. ובבבלי פעמיים, במסכת תענית, בדף כף זין עמוד ב' ובביצה ת' זין עמוד ב', הגמרא מביאה שמה לסוגיה של נשמה יתרה. והגמרא אומרת בתענית, תנו רבנן אנשי משמר לא היו מתפללים על קורבן אחיהם שהתקבל ברצון. אז היה קורבנות שהיו עושים בבית המקדש, וחלק מהאנשים שלא היו כולם באים להקריב את הקורבנות, היו נכנסים והיו מתפללים בבתי כנסיות ובתי מדרשות, ומכאן ראיה שהיה בתי כנסת ובתי מדרש גם כשהיה בית המקדש קיים. הגם שלא היה מצוות תפילה עדיין, אחר כך תקנו את מצוות תפילה, מצוות תפילה היא מהתורה, תמיד היה מצוות תפילה, אבל נוסח של התפילה ושלוש פעמים ביום והזמנים, אחר כך תקנו את זה רבן יוחנן בן זכאי, ועשה תקנות גדולות ונוראות רבן יוחנן בן זכאי. הוא תיקן את המוקצה בשבת. לפני רבן יוחנן בן זכאי היה מותר לעשות מקח וממכר בשבת. אין כאן שום מלאכה. אני מביא לך את העגבניות, אתה מביא לי את המלפפונים. מה הבעיה? הוא תיקן את זה, הוא תיקן את הנוסחים שיש לנו של הקידושים, הוא תיקן את הנוסחים של התפילות, הוא חיבר את העניין של מניינים. כל מה שעשה רבן יוחנן בן זכאי אחרי החורבן, זה היה לאחד אותנו, כדי שלא נתפזר. כי מה שהיה מאחד אותנו, כשהיה בית מקדש קיים, זה היה בית המקדש. והיה קשה לו לראות את העם מתפורר ומתפזר. אז מה שהוא עשה, תיקן תקנות, והוא העמיד את התורה באותה שעה, כמו שכותב הרמב״ם בהקדמה שלו ליד החזקה. וממילא, כשהוא תיקן את התקנות, אחד התקנות שהוא תיקן, זה נוסח התפילה. התקין רבן יוחנן בן זכאי, שאלו לב ניטל שבעה זכר למקדש, זה גם תקנה שלו, שמובא בסוכה ממדלת וממבית.
אז כשהיה בית המקדש קיים והיו אנשי מעמד, היו אנשי המשמר, היו מקריבים את הקורבנות, אחיהם היו נכנסים לבתי כנסת, בתי מדרש, לא היו מתפללים את הנוסח, כי עדיין לא היה נוסח, אבל היו מתפללים, יאיר העבד, יתקבל ברצון, כלפי שמיה וכו'. והגמרא אומרת, והיו יושבים ארבע תעניות, למה? כיוון שלא ירד גשמים, שם מדובר על יצירת גשמים, אבל באחד בשבת, היינו יום ראשון, לא היו מטענים. שואלת הגמרא, מה היא טעמה? למה לא היו צמטענית? הרי נפסקו גשמים, חרון אף, מה העניין? ריש לקיש אמר, מפני נשמה יתרה, לא היו מטענים ביום ראשון. מה הקשר לנשמה יתרה ללא לעשות תענית ביום ראשון? דאמר ריש לקיש, נשמה יתרה ניתנה פה באדם בערב שבת, ובמוצאי שבת נוטלים אותה ממנו, שנאמר שבת וינפש, כיוון ששבת ויבדה נפש. אז קודם כל הראיה כאן שהיה קשה להם לצאת מעונג גדול לצער גדול. שבת זה עונג, זה זמן של אכילה, של שתייה, של תפנוקים, ולעומת זאת מיד אחרי זה לצאת לצער שזה תענית. אז כיוון שהיה להם צער לקפוץ מתענוג מתענוג ליגון, מתענוג לתענית, אז ממילא לא היו מתענים ולא היו קובעים תענית ביום ראשון בשבת. אז קודם כל, קצת על הלשון של התלמוד. קצת על הלשון, נשמה יתרה ניתנה בו ערב שבת, שנאמר וכולי שבת וינפש, ויבדה נפש, אבל פתחת בנשמה, ואיך אתה אומר ויבדה נפש? הוא אומר נשמה יתרה ניתנה בו, משמע נשמה יתרה קוראים לה, ואחר כך כתוב שבת וינפש, ויבדה נפש, היה צריך להגיד ויבדה נשמה, אבל אם הוא היה אומר ויבדה נשמה זה לא מתאים לה וינפש. אז מה הוא דורש את הוי נפש מחלק את זה? וי נפש, וי עבדה נפש, אבל פתחת עם נשמה יתרה. אז נתתי לכם כלל לכל הסוגיות האלה בחזל, מה הכלל? שהלשון מתחלפת, הלשון מתחלפת, רוח, נפש, רוח, נשמה, חיה יחידה, הכל מתחלף בחזל. ככה אומרת הגמרא ברכות י' עמוד א', הגמרא מביאה שמה, אני חמישה ברכי נפשי דאמר דוד כנגד מי? לא אמרן כנגד הקדוש ברוך הוא והנשמה. אבל אמרת ברכי נפשי. אני ברכי נפשי כנגד מי? לא אמר אלא כנגד הקדוש ברוך הוא והנשמה, אבל פתחת בנפש, אז איך המשכת עם נשמה? דברים מתחלפים, אתה רואה שאתה מתעורר בבוקר, אתה אומר אלוהי נשמה שנתת בי תאורה, אבל הנשמה לא נכנסת עד שאומר ברכו בתפילה. אז בינתיים יש לך רק נפש, נפש קטנה, זה הטעם למה לא אוכלים לפני התפילה, לפי הקבלה. לפי הפשט משהו אחר, ברכות י' עמוד ב', אבל לפי הקבלה למה לא אוכלים? עוד לא אמר ברכו, אז ממילא עוד לא נכנסה בו נשמה, איך אתה אומר נשמה שנתת בי תאורה? עוד אין נשמה. אלא צריך להגיד שהנפש קרא אותה בשם נשמה. וגם עוד מעט אנחנו נראה איפה מקבלים את הנפש היתרה של בחינת זעיר אנפין, בחינת הזכר של היום. איפה מקבלים את זה? בנשמת כל חי. ואתה רואה שלא מוזכר שם הנפש. אומרים נשמת כל חי. ואחרי זה מה מיד אומרים? ורוח כל בשר. ומה רבנו אריה אמר לכוון? לקבל את הנפש. ובכלל לא דיברנו על נפש שם. יש נשמת ויש רוח. אז איפה הנפש? אלא בהכרח שזה מושגים מתחלפים ואין בזה שום כללים. ואחר כך ראיתי אחרי שככה יצא לי אחרי עשרות מאמרים ועניינים שעברתי, אז ראיתי שהדברים מפורשים, ברוך השם, ורק השבוע שמתי לב לזה, עץ חיים שער כף ב', וכך כתב רבנו הארי מפורש, שלא מדקדקים בנפש, רוח, נשמה, חיה, יחידה, הרבה פעמים המושגים מתחלפים בחזל, וממילא מה שאומר ריש לקיש, נשמה יתרה ניתנה בו, והוא דורש את הפסוק שבת ואי נפש, ואי נפש, זה לא הבעיה, נפש הזאת זה רמז גם לנשמה, והנשמה נתלה ממנו במוצאי שבת. מה שמעניין, שאני אף פעם לא הבנתי, אם במוצאי שבת מסתלקת הנשמה, אז למה אומרים את הפסוקים האלה לפני העמידה בערב שבת? ושם הראו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת וכולי בנים, ואז הוא עושה שם את המרואל שלו, שישראל אותי לעולם, כששתי ימים עשה שמה, וביום השביעי שבת והיא נפש, ואז התגדל והתקדש שמרבה, ואז כולם עומדים עמידה של הלילה, מה אתה מזכיר לי את הוואי נפש הזה? שבכלל, אם כבר היה צריך להזכיר את הוואי נפש, היה צריך להזכיר את זה בערבית של מוצאי שבת. למה אתה מזכיר את זה בערבית של ליל שבת? מה הרעיון? מה הרעיון? אז אולי על דרך הפשט צריך להגיד שאין לזה שום קשר.
סתם, הפסוקים האלה לא באו לרמוז על הדרשה של וינפש. באו לרמוז על נפישת הנפש, על הנחת, ואז ממילא אין קושייה. אבל ראיתי, יש מי שרצה לעשות גם בזה ממתק, ורצה לומר, תשמע, מזכירים לך עוד בליל שבת, שזה שאתה מרגיש עכשיו היי וכזה דבקות בקדוש ברוך הוא וכזה הרגשה אילאית, זה ייגמר, זה ייגמר. מוצאי שבת, שבת ואי נפש, ואי עבדה הנפש. אז תנצל את הזמן, מה שנקרא באנגלית take advantage, תיקח advantage, איך אומרים? תנצל, נו נגיד. תנצל את הזמן ותלמד טוב, תשיג עכשיו השגות טובות, כי עוד מעט זה ייגמר, ואז לא יהיה לך את ההזדמנות הזאת להשיג. אז לכן אומרים, תווי נפש בערב שבת ולא במוצאי שבת. ברור? זה מה שמזכירים לאדם. אני אמרתי על דרך רמז, מרן כותב בשולחן ערוך בסימן רש, צדיק וב, מרן כותב שהבדלה עושים לך תחילה על היין. אז אני אמרתי, אם אבלים על היין, ויין נועד לנחם אבלים, כמו שהגמרא אומרת בעירובין סמכי סנדרין דף עין, לא נברא יין אלא לנחם אבלים או לתת שכר לטיפשים. אז יין נועד לנחם אבלים, אז כיוון שאנחנו אבלים על הנפש היתרה שעזבה אותנו, אולי זה למה עושים הבדלה על היין, כי אנחנו אבלים על הנפש היתרה שעזבה אותנו, כמו שכתוב בפסוק, תנו שכר לעובד ויין למראה נפש, אלה שהתמרמרו על הנפש היתרה שעזבה אותם, ולכן עושים הבדלה בדווקא על היין, לרמוז על זה שאנחנו אבלים. על מה אבלות? על הנפש היתרה, וחזרנו עוד הפעם להיות נחותים עם נפש רגילה. אז עד כאן קצת עירורים שהיה לי על הסוגיה, אבל עדיין צריך קצת ביאור על הלשון של רשי. מה רשי מפרש? נשמה יתרה, להזכירכם רשי מרבותינו הראשונים, וכל מה שהוא אומר זה פלס, ולכן צריך להבין מה הוא כתב פה. רש"י אומר, נשמה יתרה שמרחיבים דעתו לאכילה ושתייה. זה לשון רש"י, תענית כ"ז. נשמה יתרה שמרחיבים דעתו לאכילה ושתייה. אז לפני תוכן הדברים, מה זה הלשון הזאת שמרחיבים? מה אבל אלה מימר? שמרחיבה. הוא מקבל נשמה יתרה, נשמה יתרה זה יחידה, זה ביחיד, זה נקבה יחיד. היה צריך להגיד שמרחיבה דעתו לאכילה ושתייה. מה זה שמרחיבים דעתו לאכילה ושתייה? לא יודע, אין לי מוצג. אז אמרתי, אולי הפשט שמרחיבים מהשמיים, מרחיבים דעתו לאכילה ושתייה על ידי שמביאים לו נשמה יתרה. דוחק, אבל דוחק, לא יודע. או שכיוון שאין נשמה אחת, הרי יש נפש, רוח, נשמה של בחינת היום, ויש של בחינת הלילה. אז אם יש לי שלושה, זה כבר נרן, אז כל הנרן מרחיבים דעתו לאכילה יתרה. אבל גם זה דוחק. רשי לא נחית לאחי, ורשי הוא לא מדבר איתנו על דרך הקבלה ורמזים, גם שאין ספק שהוא היה ידען גדול בכל מחמני התורה, אבל לא יודע הלשון של מרחיבים. אבל יותר הייתי תמה מכולם, איך נשמה יתרה, שזה דבר זך, רוחני, שמגיע מהעליונים, ההשפעה שמשפיע על האדם, אליבא דרשי, זה אכילה יתרה. איזה אכילה יתרה? משלמה היה אומר לי שמרחיב דעתו ללימוד תורה, לדבקות, להתבודדות, להתבוננות בבריאה, לעבודת השם, ניחא. אבל מה רשי אומר פה? רשי אומר, מה עושה נשמה יתרה? מרחיבים דעתו לאכילה ושתייה. איך זה? אני לא מבין. לא הבנתי מה רשי רוצה פה. איך נשמה יתרה שהיא דבר זך עושה לך אכילה ושתייה? איך? קושיה. אז עוד הפעם, אז קודם כל רשי, אחרי זה רשי, כל פתאום כל אתה מחפש בעצמך, ואחרי זה אתה מחפש במפרשים, כי לא יכול להיות שמישהו לא שאל את זה. זה כל כך מתבקש פה. אתם יודעים מה, כשהייתי חייל עוד למדתי את מסכת תענית. אחרי שגמרתי את חגיגה, למדתי תענית, ואז זה היה קשה לי. אז חייל, לא איזה בעל מדרגה ש... נו, נו, נו. זה, אני חושב שכל מי שצריך לקרוא את זה, צריך לזעוק מרה. מה הולך פה? נשמה יתרה בשביל שאתה תאכל יותר? לפי זה אני מכיר הרבה אנשים שיש להם נשמה יתרה בימי החול. מה פשט? לא, ווס זה פשט, לא יודע. אז אולי, וככה ליבי אומר לי, שאדם כשהוא דואג ודווה עליו נפשו, והוא ירא וחרד, הוא לא יכול להכניס משהו לפה שלו לאכול. נכון? אדם שהוא, אתם תראו, בן אדם פתאום רזה, נהיה לו איזה בעיה לו עליכם, פתאום 20 קילו טק ירד במשקל. אתה רואה חצי בן אדם. אז או יש לו בעיות עם סוכר, או שיש לו בעיות עם משהו אחר. ולכן הוא לא מסוגל לאכול. המדרש אומר על חנה, שאומר לה אלקנה, שהיא בצער, זה שאין לה ילדים, למה תבכי, ולמה לא תאכלי, ולמה ירע לבבך?
אתה רואה שמי שרע הלב שלו, הוא לא יכול לאכול ולשתות. וגם המדרש בתהילים מזמור מבית כותב על הפסוק, הייתה לי דמעתי לחם. נכון? מזמור מבית, הייתה לי דמעתי לחם. אז המדרש אומר מכאן שהדמעות מסביעות את הבן אדם. אדם שהוא בוכה הוא לא רעב. לא רעב. והבחייה מסביעה את הבן אדם, והצרה מסביעה את הבן אדם כמו לחם, ככה הוא כותב. אז ממילא שבן אדם שהוא שבע, שהוא יש לו צרות ויגון, אז הוא לא יכול לאכול. יביאו לו נשמה יתרה, הנשמה יתרה תיתן לו שמחה והנחה והרווחה, וממילא נסו יגון והנחה, ואז הוא יוכל לאכול. ואולי זה מה שרשי התכוון, שנשמה יתרה מביאה אותו לאכילה ושתייה. לא שגרדה זה גוף העניין של האכילה ושתייה, אלא רשי בא להגיד לך זה התוצאה. באמת, נשמה יתרה מביאה אותך להנחה, לשמחה. כך כותב הזוהר והיקל דף רש דלד. שאדם שזוכה לנשמה יתרה, הוא זוכה לשמחה, הוא זוכה לדבקות, הוא זוכה לשקט, הדאגות, הבעיות, הכל משתקחים ממנו כתוצאה מזה שהוא מקבל נשמה יתרה. ממילא, עכשיו חוזר לו התיאבון, הוא חוזר לו התיאבון, זה מה שרשי מפרש, מביאה אותו לאכילה ושתייה. זאת אומרת, זה רק התוצאה, זה אכילה ושתייה. אבל באמת, הנשמה יתרה לא מביאה אותך לאכילה ושתייה, היא מביאה אותך לשמחה. לכן הייתי צריך לעשות כביש עוקף יריחו, כדי להסביר את הרשי הזה. אבל זה באמת רשי קשה מאוד, איך נשמה יתרה מביאה את הבן אדם לדבר גשמי כל כך, של אכילה ושתייה. בכל מקרה, אם חשבתם שרשי הוא היחיד בסוגיה הזאת, אז אתם טועים. רבנו חננאל, שהוא הרבה לפני רשי, כי רבנו חננאל הוא רשי לפני כמה זמן חי? 800-850, זה רשי, בתקופת הרמב״ם בערך, זה היה תקופת רשי. רבנו חננאל חי לפני 1200 שנה. הוא בדיוק, אנחנו מסופקים מה רבנו חננאל, אם הוא גאון או ראשון, הוא בדיוק יושב על התפר של הגבול. והוא הראשון שכתב פירוש על הגמרא, על כל הסדר. זה היום, אנחנו לומדים רשי כי הוא הרבה יותר מפרט את זה. אבל מי הראשון שכתב פירוש שיטתי על כל הגמרא, מההתחלה עד הסוף, לא חידושים ככה שיטמה כזה, אלא על, מההתחלה עד הסוף, זה רבנו חננאל. אז רבנו חננאל קצת נדחה, אני לא יודע למה אנשים לא לומדים אותו, אבל תלמדו אותו, תמצאו בו פנינים, כי קיים עלן, כל הראשונים מביאים אותו, וכולם קוראים לו אחרון הגאונים, וכל הפירוש שלו יושב על הירושלמי ועל מה שהוא שמע מהגאונים. אז הוא היה, זה באמת נקרא גאון, כי הוא היה גם מתקופת הגאונים, גם הדברים שלו, כל דבריו דברי קבלה. זאת אומרת, אין אף אחד בעולם שתמצא ראשון חולק על רבנו חננאל. אין דבר כזה, לא חולקים על דברי קבלה. זה דברי קבלה זה מפה לפה. אחר כך ראשונים, גם על זה אנחנו לא חולקים. צריך לה, יש לך תמיעה כמו על רשי, אנחנו מביאים תמיעה עכשיו על רשי, איך רשי כותב כך וכך ולא כתב אחרת, מותר להביע תמיעה. אבל לחלוק אף פעם לא חולקים על ראשונים וכל שכנו על גאונים, אז רבנו חננאל אף אחד לא חולק עליו. מה שמעניין שרבנו חננאל מפרש ככה, נשמה יתרה, תקשיבו טוב, זה קרוב לדברי רשי, נשמה יתרה ניתנת לאדם בשבת, למה? כך כותב רבנו חננאל, כדי לאכול ולשתות ולשמוח ולהתענג כגיבור בשתיית יין. מה אתה אומר? על מה באה נשמה יתרה? אומר רבנו חננאל, לאכול, לשתות, לשמוח ולהתענג כגיבור בשתיית יין. זה מה שהוא כותב. כנראה בגלל זה יש כאן מיני שתיינים בשבת, תמיד עושים משקעות חריפים ומתנדנדים במוסף, מניין המכוונים. הוא אומר להתענק כגיבור בשתיית יין, ככה הוא כותב. זה פירוש שלכם, פירוש האחרונים. אני מכיר המון ששותים יין ומשתכרים בשבת, ואני מכיר גם זוג שהתגרש בגלל הסוגיה הזאת. אז מה תגיד? פתע פלפולים שלכם, החילוקים האלה. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. קיצור, סיכום, אין לנו זמן, יש מלא מה להספיק. לפי רשי ורבנו חננאל, הנשמה יתרה שבאה לאדם, מביאה אותו לידי אכילה ושתייה.
זהו, עזוב, עכשיו נתחיל לפרש, כביש עוקף יריחו, לא, זה לא הכוונה, זה הכוונה ככה, ומצאתי עוד אנשים, עוד פוסקים שהתחבטו ברשי הזה, אין לי זמן להתעסק בזה, בעזרת השם כשיצא הספר מעשה מרכבה, אז אתם תראו בקרח הראשון או השני, אני עוד לא בטוח באיזה קרח זה ייכנס, אבל בקרח הראשון או השני שמדבר על הנשמות ועל ההבדל בין הנפשות שיש בין בני אדם, יש מרכבה שלמה שנקראת נשמה יתרה, ושם הכנסתי עוד ביורים, איך מבארים את הרשי הזה, כי הרשי הזה באמת אומר דרשני. אז מרשי ורבנו חננאל ניכר שנשמה יתרה באה לאדם כדי להעלות את הגשמיות שלו. אכילה, שתייה, גיבור כגיבור בשתיית יין. אבל המפרשים, רוב המפרשים האחרים נקטו שיטה אחרת, הרבה יותר מתיישבת על הלב. למה נשמה יתרה באה? שתלמד יותר תורה, שתדבוק יותר בהשם יתברך. וככה כותב רבי בצלאל אשכנזי. רבי בצלאל אשכנזי, הוא היה במצרים, והוא למד בישיבה של הרדבז. היה גדול הרבנים של מצרים, הרדבז. והרדבז, רבי דוד בן זמרה, אחר כך הוא היה עשיר גדול, היה שכיר, נותן צדקות, היה גבאי של צדקה, והכל מהכסף שלו. הרדבז היה עשיר. אחר כך עלה לצפת בסוף ימיו, אחרי זה חזר לירושלים, אחרי זה עוד הפעם עלה לצפת, נקבר בצפת, בדרך לרבנו אריק, כשאתם עולים על הרמפה, אל תקחו ישר שמאלה עם הרמפה, קחו קצת ימינה, תגיעו גם לרדבז. והוא היה גדול הפוסקים, יש לו למעלה מ-10,000 תשובות לרדבז. הוא היה נגד הסמיכה. מה שדיברתי איתכם פעם שהיה את פולמוס הסמיכה, הוא היה נגד הסמיכה ביחד עם המערלבך, מערי ברב, כמו שכותב בשוט המערלבך, בסוף השוט יש שם קונטרס הסמיכה, והוא כותב שם שהרדבז היה ביחד איתו, והרדבז גם כן יצא חוצץ נגד הסיפור הזה של הסמיכה, כנראה גם אותו לא הזמינו למסיבה של הסמיכה, אני לא יודע, צריך עיון. אבל בכל מקרה, כשהרדבז עלה לארץ ישראל, מצרים נשארה יתומה, הרב הראשי שלה עזב, זה לא כמו כאן, שפה מישהו תופס תפקיד, מה רק, אולי מלאך המוות יוציא אותו. שם הם לא הסתכלו על תפקידים. איפה אני יכול יותר לגדול בתורה? שם אני הולך. לא מעניין אותי תפקידים ופוזה וחליפות וגלימות ותחפושות. מי צריך את זה? אני, איפה אני יותר גודל? איפה אני מתקרב יותר להקדוש ברוך הוא? והרדבז הבין, סיימתי את הקדנציה במצרים, נגמר, אין לי מה להישאר פה. הלך גלה לארץ ישראל, שלא, זה לא כמו היום. עכשיו יבוא הרב פלוני מחוץ לארץ, כולם מכירים אותו, הכל מפורסם, מכירים את התמונות שלו. גלה, זה נקרא לגלות ממקומו, ועלה לארץ ישראל, עלה והתיישב בצפת בין החכמים שלה, ונמנע מגדוליהם, ברוך השם. בכל מקרה, כשהמצרים נשארה יתומה מהרדבז, עלה הרב בצלאל אשכנזי להיות הרב של כל מצרים. אחר כך הוא עזב גם את מצרים, לא יודע, כנראה הרבנים הראשיים שם לא מבסוטים מהתפקיד, עזב גם הוא את מצרים ועלה לירושלים ונהיה רבה של ירושלים, הרב בצלאל אשכנזי. היה רבה של ירושלים. כשהיה לו ישיבה במצרים, אחד התלמידים שישב בישיבה שלו היה הרב רבנו יצחק לורי אשכנזי. רבנו ארי היה מספסל התלמידים שלו. היה ישיבה של אילויים היה לו שם. אחד מהם, הרב בצלאל אשכנזי, והארי אומר, הוא קורא לו מורי, הוא קורא לרבי בצלאל אשכנזי. בכל מקרה, בפשט, לימד אותו פשט. קבלה זה אחר כך רבנו ארי ראה, סיפור מובא בשבחי ארי, אין לנו זמן. בכל מקרה, בפשט, הרב בצלאל אשכנזי זכה, והתלמיד שלו זה רבנו ארי, איזה כיף לו. בכל מקרה, שיטה מקובצת על מסכת ביצה, כבזה עין עמוד ב', הוא כותב שמה, שנשמה יתרה היא שחל עליו שפע אלוהי ושכל יותר לעסוק בתורה ולעיין במעשה השם. מה זה נשמה יתרה? חל עליו שכל אלוקי לעסוק יותר בתורה ולעיין ולהתבונן במעשה השם כי נורא הוא. אז הנה אתה רואה שההשלכות של נשמה יתרה היא השלכות רוחניות ולאו דווקא גשמיות, כמו שעולה מרשי ורבנו חננאל בפשט דבריהם. אני זוכר כשעוד הייתי בתלמיד ישיבה אצל הרב בן פורט, ובישיבת השרייש בבית וגן, פה בירושלים הבירה, והיה שם איזה אחד התלמידים שהרב ניסה להסביר לו איזה סוגיה, מהלך מסובך בקסות החושן, והוא ניסה להסביר לו פעם ופעמיים ושלוש וארבע ומצד הזה ומצד ההוא, והתלמיד פשוט לא נכנס לו לראש, מה אפשר לעשות, רפי פרדה כזה של 400 פעם, אז כמה אפשר? יאללה, אומרו דרות, אלך כיתה טיפולית, מה אפשר לעשות, כמה אפשר? אבל הרב אשכנזי, הוא לא אמר אומרו דרות, ברור, אז מה שהוא אמר, אולי אמר איזה גוואלדו, אני יודע מה, אמר חכה ליום שבת, כך הוא אמר לו, יום שבת תבוא נסביר לך את הסוגיה, ותראה איזה פלא, ביום שבת איכשהו התיישב, הסביר לו פעם אחת והוא הבין.
אז הרב אמר לו, אתה רואה מה נשמה יתרה עושה? שיש לך עילוי של נשמה יתרה, אתה מקבל עילוי רוחני. ככה עולה מהשיטה המקובצת. עכשיו, חוץ מזה, יש עוד עניין ללמוד סתם. זה עוד עניין שלומדים קבלה ביום שבת בדווקא, גם בגלל העילוי ועשיית הדשמיה שיש בגלל הנשמה יתרה, וגם בגלל זכות הזמן. והרבה אנשים לא יודעים וקוראים לזה זכות הזמן. אבל אין לזמן זכות, יש לזמן זכות. זכות הזמן. זה כמו בסליחות, יש זכות שמה, מלא זכויות. אתה קורא לזה מלא זכויות? מה, יש לו זכויות להקדוש ברוך הוא? תודה רבה על הידיעה, מלא זכויות. זכויות. אז מזכה את הרבים, מזכה אחרים גם. ויש אומרים זכויות שהוא זך, זך ונקי. בכל מקרה, גם מצד הזמן, כמו שכותב פרי עץ חיים, שער שבת סוף פרק א', כ' א', טוב ללמוד בשבת קבלה, כמו שהיינו הגים הקדמונים, כי הקבלה בעולם האצילות אשר משפיע על התחתונים ביום השבת, ולזה רמז, השתחוו לאדוני בהדרת קודש ראשי תיבות קבלה. ולכן ראוי היה ללמוד קבלה ביום שבת וכו'. נמצא שתי טעמים למה לומדים קבלה ביום שבת. אחד, זה בגלל הנשמה יתרה, יש לך עילוי וסייעת הדשמיה להבין דברים מורכבים ועמוקים שסתרם בסתר המדרגה. טעם שני, בגלל זכות הזמן. אז זה הטעם כנראה למה היו לומדים. בסוף תשובות הרשב"א, חלק ג' סימן רש צדיק, וגם בחלק ז' סימן שין ממתת, ככה הוא מסביר נשמה יתרה. נשמה יתרה דהיינו, המנוחה והעונג שהנפש מוצאת בשבת, אז זה כמו רשי או כמו השיטמק? כמו מי זה? עוד הפעם. המנוחה והעונג שהנפש מוצאת בשבת, כמו רשי או כמו השיטה מקובצת? יותר נראה כמו השיטה מקובצת. למה? למה? כי מה אמר רשי? אכילה ושתייה. ופה אומר נשמה נותנת לו מנוחה ועונג שהנפש מוצאת בשבת, כאילו היא נשמה יתרה. זאת אומרת, לפי הרשב"א, שגם הוא מרבותינו הראשונים, הוא לא מקבל כלום. רק הנשמה הרגילה שלו מרגישה כזה הרווחה, כאילו היא יתרה. אבל הוא לא מקבל איזה הפך הזוהר, הפך כל מה שאנחנו מכירים. אבל ככה הוא כותב, והוא אומר כאילו, רק מרגיש בשבת, הרווחה, בזכות זכות הזמן הוא מרגיש, אבל לא שהוא קיבל איזה משהו. על דרך זה צריך להביא את הגמרא בסנהדרין דף קוף, עמוד ב' יבמות סמך ג' עמוד ב', שהגמרא אומרת אישה יפה אשרי בעלה, מספר ימיו כפולים. עכשיו מה, הכפילו לו את הימים שלו? הוא מרגיש טוב. הוא מרגיש כזה נחת עם אישה טובה כאילו ימיו כפולים. זה בדיוק מה שהרשב"א מתכוון. זה מה שהרשב"א מתכוון. הוא לא מקבל תוספת, אבל הוא מרגיש כל כך היי, כזה טוב, שכאילו יש לו נשמה יתרה. זה העניין. דומה לזה ראיתי בחומת אנך, לגאון חידה. הרב חידה, חומת אנך, זה הביור שלו על אנך. אנך, נביאים כתובים, לא יודע, א', לא יודע מאיפה זה בא, נגיד. אז עם הכולל זה נביאים כתובים, בואו נגמור את זה ככה. והוא עם הכולל, אז חומת אנך בספר משלי על הפסוק, כי הרבה ימיך ויוסיפו לך שנות חיים. הוא כותב ככה, שזה לשון של המרן החידה, בהיות האדם השקט ובטח בלי תרדה, הימים שהוא חי נראים ארוכים, אבל כשיש לו צרות ובעיות, ולך תיקח את הילדים ולך תחזיר ולך תבוא ולך תזה, אז ימיו טרופים, נגמרים צ'יק צ'ק, הוא לא מספיק כלום. ואיינו כי ירבו ימיך הקצובים, הימים שהקציבו לך, שיהיה לך כאילו הם מרובים. למה? שתהיה בהשקט ובטח, אז כאילו כפלו לך את הימים. וזה בדיוק מה שהרשב"א מתכוון, לא שהוא מקבל נשמה תוספת, אלא שיהיה לו נחת, כמו נחת שאז הימים נהירים ארוכים, או כמו נחת שיש אישה ואז נראה כאילו ימיו כפולים, גם נחת, כל כך נחת יש בשבת, שכאילו קיבל נשמה יתרה, והרשב"א לא מסכים כנראה שהוא מקבל נשמה ממש, אלא רק כאילו. נמצא, יש לנו שתי שיטות. שיטה ראשונה, רשי ורבנו חננאל, שנשמה יתרה משפיעה על הגשמיות. לעומת זאת, מאידך גיסא, אני מציין לשיטה מקובצת שהוא היה לפני 500 שנה, ועוד הרבה לפניו הרשב"א, לפני 800 שנה, מרבותינו הראשונים, והם סוברים שהנשמה יתרה משפיעה על הרוחניות ולא על הגשמיות. כנראה שהאבן עזרא עשה פשרה בין שתי העניינים, בין שתי הדעות. למה? כי מצאתי את האבן עזרא על התורה, מה שמעניין שהאבן עזרא כותב שהטעם של חזיר זה הטעם של הארנבת.
עכשיו, כולם שאלו, איך יכול להיות שהטעם של החזיר שלה? מה, הוא טעם? האבן עזרא טעם? טעם של חזיר וטעם של ארנבת? אז הראה לי איזה מישהו, אמר לי, איך הוא כתב את זה? אז אמרתי לו, לא, הבנת כלום. הוא עושה דרשה. אתה תראה שבפרשת שמיני, שבוע זה היה, בפרשת שמיני, יש מעל הארנבת תלשה. והחזיר יש מעליו תלשה. אז הוא אמר, הטעם של החזיר זה הטעם של הארנבת. והוא חשב, הטעם שהוא אכל, איך הוא יודע מה הוא אכל? איזה טעם הוא דיבר ואיזה טעם? תן לך טעם לשאלות שלך. זה טעם של החזיר, זה טעמים, טעמי המקרא, וזה טעמי הקליפה. מה זה קשור? אז צריך לדעת. בכל מקרה, אבן עזרא, בראשית פרק ב', פסוק ג', כותב האבן עזרא, תקשיבו טוב, כי נשמע שהוא מערבב את שתי הפירושים. הוא לא מביא אף אחד מה... בטח לא את השיטה המקובצת, ולא את הרשב"א, והוא לא מביא את הרש"י, ולא את רבנו חננאל, והכל היה מפוזר, והוא כותב מדעתו, ובכלל, אבן עזרא, משהו היה מיוחד, משהו מיוחד אצלו, שהוא לא מתייחס בכלל לדרשות חז"ל. הוא דורש מה שבא לו, הוא כותב מה שבא לו, אבל חז"ל דרשו אחרת, צריך לעזוב אותך. מה שהוא רוצה, הוא עושה אבן עזרא. היה גאון גדול. והאבן עזרא, הוא כותב, ויברך אלוהים את יום השביעי, כותב האבן עזרא, פירוש ברכה תוספת טובה, וביום הזה תתחדש בגופות דמות כוח בתולדות, אז הנה על הגוף יש איזה עילוי, ובנשמות כוח ההכרה וההשכל. אז כנראה שהאבן עזרא תופס את שתי השיטות, מערבב אותן ועושה שיטה אחת מקובצת, שיטה שלישית, ככה נראה. לפי זה נמצא שלוש שיטות, ושלושת השיטות האלה כנראה, כך כותב העלה תמר. העלה תמר הוא אחד מהאחרונים, ויש לו פירוש על כל הירושלמי. היה גאון גדול, והוא כותב בביאור שלו על הירושלמי, זה הברקה. פרק תתוו, הלכה ג' ירושלמי מסכת שבת. שהגמרא אומרת, לא ניתנו, רבי חגי בשם רבי שמואל בר נחמני אומר, לא ניתנו שבתות ימים, שבתות וימים טובים לישראל, אלא, ידעתי שטיפלו בזה. למה זה כל מה שהרבנים אומרים לכם? הם לא יגידו לכם את ההמשך של הגמרא, הירושלמית. אז בואו נתחיל קודם כל מההתחלה, כי הם הביאו את ההמשך ולא הביאו את ההתחלה. וזה מחלוקת, מחלוקת החכמים פה בגמרא במחסכת שבת בירושלמי, למה ניתנו שבתות וימים טובים? אז רבי חגי בשם רבי שמואל בר נחמן אומר, לא ניתנו שבתות וימים טובים לישראל, אלא לאכילה ושתייה. ככה, ככה הגמרא אומרת. רבי ברכיה בשם רבי חיה אומר, לעסוק בתורה. שיטה שלישית, במתנית יתנה, תן חלק לתלמוד תורה, תן חלק לשתייה ואכילה. ממילא תראה, יש לך פה שלושה אפשרויות, וצריך לומר ככה. מי שסובר שהשבת ניתנה לאכילה ושתייה, הולך כמו רש"י ורבנו חננאל. מי שסובר שהשבת ניתנה לעסוק בתורה, הולך כמו השיטה המקובצת והרשב"א. ומי שסובר שניתנו גם לאכילה ושתייה וגם לעסוק בתורה, הולך כמו אבן עזרא. אז הכל יצא גלט, יפה, בלי הרבה בעיות, נמצא מצוין. אז באמת, באמת ככה נראה מהאמת, נראה שכל השיטות אמת. זאת אומרת, גם אוכל ושותה נותן לו זה, וגם נותן לו כוח. אי, אבל תגידו, איך יכול להיות? איך יכול להיות שהכל אמת? איך דבר רוחני נותן כוח לאכול ולשתות? מה זה קשור? זה לא, זה out of the blue. אז אם רש"י ורבנו חננאל היו אומרים את זה, ואנחנו סוקדים עפר תחת כפות רגלם, ואנחנו תלמידים הדנים לרגלי רבותיהם בקרקע, אז אנחנו תמאים, מותר לנו לתמוע. לא אמר, לא דחינו, אבל תמאים. אבל כשהזוהר יבוא ויכתוב לך דבר כזה, כמו רש"י ורבנו חננאל, אז נגמר, תיישר את השכל שלך, השכל שלך לא ישר, זה לא הפירושים של הראשונים. אז השתבחתי עילות לאל עליון, שעסקתי בסוגיה הזאת כבר הרבה זמן, ומצאתי זוהר ויקל, רש ד, עמוד ב', ככה כותב הזוהר. האי רוחה, הוא מדבר שם על הנשמה היתרה, התהני באי יומה, נהנית מהיום הזה, מהנאותן בישראל מעינוגה דלהון, מהתענוגים של ישראל, ובגין דעה, באי למעב לה עינוגה, צריך לתת לנשמה היתרה עינוגה, במחליה ומשתיה, אוכל ושתייה, תלת זמנים, תלת סעודתים, תלת דרגי דיומנותה, אריך זהיר, מלכות, שלושה. הזוהר מפורש כתב את זה. אז הנה אתה רואה שרש"י לא המציא את הדברים מדעתו, ועוד לפניו רבנו חננאל לא המציא דברים מדעתו, ועוד רבנו חננאל כל דבריו דברי קבלה. הגענו לזוהר הקדוש ומצאנו את השורש של זה, והזוהר כותב שאכילה ושתייה. עכשיו תטמע על הזוהר. אבל ברעיון הכללי יש בית אב לרש"י ורבנו חננאל מדברי הזוהר, וממילא כל הפירושים אמת. יופי. אבל אף פעם לא הבנתי את הלשון של הגמרא. אמר רבי שמעון בן לקיש, נשמה יתרה ניתנת באדם ערב שבת, כיוון שיצא שבת, שבת וינפש.
מה? מה? מתי נשמה יתרה ניתנת באדם? ערב שבת? מה איזה? איפה ערב שבת? בשבת מביאים נשמה יתרה, לא? למה מישהו מקבל נשמה יתרה ביום שישי, בערב? יום שישי? לא מבין מה כתוב פה. מה זה ערב שבת? זה סותר לעדיית הזוהר שלח לך קופיים ג' שהזוהר כותב כדעיל שבתא כשעולה השבת נשמתין יתרין נחתים לשריה עלמה קדישה. אתה רואה שזה בתוך השבת, וכך כותב הזוהר המשפטים צדיק ח' עמוד א', שבשבת מקבלים נשמה יתרה, לא קודם השבת. לא התכוון לילד שבת. אבל כתוב ערב שבת. אתה עושה הגאונת רבי בנימין על הגמרא? נשמה בנפש. אז עוד הפעם מתי עם החמין והגזים? בישיבות אוכלים גם 50 הלילה. אתה יודע מה אוכלים בישיבות, אה? צ'ולנט. זהו. בכל מקרה, זה שאלה, זה שאלה. אז שמעתי את התירוצים שלכם, האמת שככה אני חשבתי לומר גם כן. מה הבעיה להגיד שמה שהוא אמר, נשמה יתרה ניתנת באדם ערב שבת, לא הכוונה ערב שבת, הכוונה ליל שבת. ליל שבת, אבל כתוב ערב שבת, ריבון העלמה, כתוב ערב שבת. לא היה זר בעיניי לפרש, כי הגמרא בבא קמא דף פ"ב עמוד ב', הגמרא אומרת, עמוד א', הגמרא אומרת עשרת תקנות תיקן עזרה. ותקנה חמישית, תיקן העזרה שיהיו אוכלים שום בערב שבת. כאן היה נראה לי שהפשט זה ערב שבת. אבל איך ליל שבת? הרי למה התקנה של אכילת שום? פריה ורבייה, שהתרבה ממנו הזרע בגוף, נכון? אז מה, הוא יאכל בשעה 9 הוא יאכל את השום, וב-9 וחצי כבר הגוף שלו ייצר? מה זה פה, אקספרס חצות? איך זה עובד? לא, אני לא מבין. אם תגיד, הוא תיקן להם לאכול בערב שבת, אז ברור, תיקן להם לאכול ביום שישי בערב, תיקן להם לאכול שומים, יתרבה מה שיתרבה בגוף שלו, ובליל שבת יעשה את המצווה, ועכשיו ברוך השם, פריה ורבייה. אבל אם תגיד שהוא מדבר על ליל שבת, בקידוש שצריך לאכול שום, אז מה הולך פה? הוא יאכל שום בשעה, עזוב, 9, הגזמתי. יאכל שום בשעה 8, 7, בסדר? 7. יאכל 7, אז אחרי זה מה? הגוף שלו ייצר את מה שצריך לייצר תוך שעתיים? פלא, פלא. אז, אבל חצון זה רק ליחידי סגולה. זה רק יחידי סגולה. אז אולי עזרתי כן רק ליחידי סגולה שיאכלו שום בקידוש? לא נראה לי, לא נראה לי. טוב, בקיצור, סוגיה. סוגיה, פתחתי את המהרש"ל, ותמיד שיש לנו שאלות מעין אלה, תפתחו ים של שלמה, רב שלמה קלוגר, גאון האדירים, בשו"ת נודע ביהודה, כמדומני אבן העזר, סימן נ"ד, ושם נשאל הנודע ביהודה רבי יחזקאל לנדאו, איך יכול להיות שהמהרש"ל חולק על הרשב"א שחי 300 שנה לפניו, לא חולקים על הראשונים, אז המהרש"ל כותב, אז הנודע ביהודה כותב לשואל שלו, הגברא, הגברא קרמית, המהרש"ל היה ליבו פתוח כפתחו של אולם והיה חולק בעוז על כל הראשונים. הוא כמו חבות יאיר, חולקים על רש"י, חולקים. לא, זו לא דרך כבושה שהלכו באבותינו מעולם. כי אנחנו יודעים שהכלל, כמו שכותב הרב חיים מצאנז בשו"ת שלו, כל סימן כמעט, לא חולקים על הראשונים, לא חולקים על הראשונים על אחים, הראשונים על אחים. אבל אתה רואה שהיו גם כאלה שחלקו על הראשונים. אז ממילא המהרש"ל חלק על הראשונים, היה גאון גדול. מהרש"ל, ים של שלמה, פרק המרובה כמובן, שם זה דף פ"ב, ובפרק ז' סימן, סימן מין ג' כותב המהרש"ל שמה שכתב כאן תקנה חמישית לאכול שום בערב שבת לאו דווקא ביום שישי ממש אלא בליל שבת בקידוש אחרי הקידוש תעשו שומים יש עכשיו את השומים הטובים הגיעו לא האלה הפלסטיק מסין אלא הם שום כלום האלה מהפלסטיק מסין סתם אין כלום קח את השומים האלה הטריים תשטוף אותו טוב תחתוך אותו קצת מלמעלה, שים עליו שמן זית ככה, כמו שצריך, קצת עלים, אני יודע מה שאתה אוהב, איזה עלים שאתה אוהב, יבשים כמובן, שים את זה נייר כסף, תכניס בתנור, אחרי זה כמו במבה. כמו במבה. טעים? טעים. טוב, אנחנו לא מכירים, לא אכלנו אצל גרוזינים אף פעם. בכל מקרה, מה שמעניין, שככה הוא כותב, שזה בליל שבת. ולכאורה היה נראה שמצווה זו לאכול אותם בערב שבת ממש ביום שישי, דאז בלילה התרבה הזרע, אבל לא בלילה. אז הוא אומר, לכאורה היה צריך להגיד יום שישי בצהריים, כמו פשט הגמרא בערב שבת, ערב שבת, לא בשבת, בערב שבת, שזה יום שישי בצהריים. וגם לישנת ערב שבת יהיה ממש כפשוטו.
והוא מביא ראיות לשיטה שלו לכאן ולכאן, שיש ראיות שבאמת הרבה חזל משתמשים ערב שבת והם מתכוונים לשישי בלילה, שזה כבר שבת, היה צריך לקרוא לזה שבת, ואז הוא כותב, ואין להקשות, אם כן, מה מועיל אכילת השום בשבת, וכי יתרבה הזרע בזמן מועד כל כך, אלא לא קשה, לפי שמצינו בנדרים דף חף, שעיקר מצוות העונה היא באמצע הלילה, אף שאין זה מן החיוב אלא לפרושים בלבד, או מי שליבו נוקפו שישמע איזה אישה ויערער בה, ולכן מחכים חצות שכולם ישנים ואז הוא לא ישמע ולא יערער, אז נוכל לומר שהטבע, ואם אין ברירה, אז נאמר שטבע שהוא מתעכל מהר, וכיוון שהוא מתעכל מהר, מהר מתרבה, ואין בעיה, או שתגיד שבאמת הכוונה לליל שבת, ו... ממילא מה שאמרו בערב שבת, לאו דווקא ערב שבת. אם זה ככה, אני מביא את כל מה שהוא אומר לדידן. אמר רבי שמעון בן לקיש, נשמה יתרה ניתנת בשבת, באדם ערב שבת. ערב שבת? אז הכוונה צריך להגיד בליל שבת, בלילה, ככה צריך לומר. אז ברוך השם שאפשר להקיש, להביא ראיות מכאן לכאן, ואז אתה נפתחים לך, וזה נקרא לימוד תורה, זה לימוד תורה. שאתה מקשה מכאן וזה חידושים אמיתיים, שאתה מקשה מכאן, מביא ראיות מכאן, ואז דברים נפתחים לך יותר טוב. עוד דרך ליישב את הערב שבת הזה, אמרתי, לפי מה שכותב הזוהר תרומה קוף למדווה, וזוהר שלח לך קוף עין ג' שבערב שבת, ואני מדבר עכשיו על ערב שבת, שישי בצהריים, ערב שבת תזוזה המונית, תזוזה המונית של נשמות. מדבר שישי לקראת כניסת שבת, עוד לא נכנסה, לא קדש היום, לא היה צפירה, נכון? עוד לא היה צפירה, איזה סימן הצפירה? סימן רשנו נבב, לא היה צפירה, עדיין לא היה טו, או שהאלה, שירים, שירים בניגודים, כל השירים שלהם בשכנזית. זה, שימו איזה, אני יודע מה, איזה שווקי, גם שווקי התחיל להשתכנז, זה לא, זה לא, שיהיו בריאים כולם. בכל מקרה, מה הרעיון? הרעיון, זה עוד לא קדש, עוד לא קדש היום, אבל נכנסים לקראת, זה לקראת, זה לקראת. וכותב הזוהר שיש תזוזה המונית של נשמות, תזוזה המונית של נשמות, כל הנשמות שבגן עדן תחתון של העולם הזה, ושעשינו שיעור על גן עדן תחתון, הסברתי לכם שגן עדן תחתון נמצא בתוך הנפש של העולם הזה, כי כמו שיש גוף ויש נשמה, יש גוף ונשמה גם לעולם, אנחנו חיים בגוף של העולם, ולעולם יש נשמה, וגן עדן תחתון זה בתוך הנשמה של העולם הזה, ולכן הוא לא תופס בכלל מקום. הקשנו מאלכסנדר מוקדון, אתם זוכרים את כל השיעור שעשינו, איך יכול להיות וכולי, הסתייגויות, לא נורא, יש הרבה דברים גם שלא אמרתי, שיצא הספר בעזרת השם, אתם תוכלו לקרוא את זה, אז בהרחבה, כן, ברוך השם, זה יצא ארוך בעזרת השם. יצא כמה קרחים, בעזרת השם, בבת אחת. אז כל הנשמות שנמצאות בגן עדן תחתון עולים למעלה. וכל הנשמות היתרות יורדים למטה. נמצא שבערב שבת יש תזוזה המונית. כל הנשמות האלה עולים למעלה, כל הנשמות היתרות של כל עם ישראל יורדים למטה. ועכשיו אתם תבינו מה שכתב המערכו, שהוא כותב, בספר עמק המלך, הקדמה ג' פרק ד', וגם המערכו מביא, שפעם אחת עשיתי קבלת שבת עם רבנו הארי בצפת. עכשיו, כל צפת יושבת, כל צפת העתיקה, לא החדשה. העתיקה יושבת מול הר מירון. הר מירון, כותב רבנו הארי, קבורים שם כפול מיוצרי מצרים. 1,200,000 איש בתוך ההר הזה קבורים. תחכו שיהיה תחיית המתים, יצאו משם ולא יפסיקו לצאת. 1,200,000 איש בתוך ההר. אז עכשיו, רבנו הארי עצם את העיניים שלו ועשה קבלת שבת. אז שאל אותו, אמר, הוא מורי, למה אתה עוצם את העיניים? יש עניין שאני אדע? אז הוא אמר לו, לא, רק בגלל שאני רואה כל כך הרבה נשמות עולות למעלה, וכל כך הרבה נשמות יורדות למטה, אני מתבלבל את דעתי ואני לא מסוגל יותר, אז אני סוגר את העיניים כדי לא להתבלבל. אז הנה תראה, והמקור שלו זה זוהר תרומה קוף למדווה, וזוהר בשלח קוף עין ג' וזה הלשון של הזוהר. ביומד דחול כל נשמתין דצדיקיה כולה בגין תדעדן בער השריה. כל הנשמות של הצדיקים נשמות, זה שכתב נשמות לאו דווקא, זה רוחות, נמצאות בגן עדן תחתון. יופי. וכד התקדש יומה ומעלי שבתה אילין רוחין, תראה עכשיו הוא מדבר על רוחין ופתח בנשמות, אז עוד הפעם מתחלף לחזל הרבה פעמים נשמות עם רוחות. כד התקדש יומה במעלי שבתה אילין רוחין סלקין, כל הרוחות שנמצאות בגן עדן עולים, כדין רוחין אחרים קדישין נחתין, ואז רוחות אחרות יורדות למטה, להתעת רבה הוא עם הקדישה, לאתר ולהיות כתר בראש העם הקדוש, אילין סלקין, אילין נחתין, הנה תראו את כל, את כל הסוגיה הזאת שם. לפי זה... מה עם הריח של השום?
לפי זה, מה שיצא, משה, תכף אנחנו נטפל בזה. עוד מעט, אנחנו נטפל בך. קודם... איי, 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 איי. בכל מקרה, מישהו יכול לקנות לו שום, זה תן לו איזה שקית שום. אתה רוצה שקית במבה? זהו, מה נעשה איתך? בכל מקרה, מה שיצא מכאן, שיש נשמות שעולים, נשמות שיורדים. אז קודם כל הזוהר תמה, אז מה יהיה? גן עדן יהיה ריק? אז תפתחו את הזוהר, תראו שמה, והרב חידר יתפלפל בזה, ואין לי זמן. מדבר קדמות, מערכה א' עוד כף ח', גם הוא פלפל בזה, מה יהיה עם גן עדן שכל הנשמות עולים? אז מה, גן עדן ישאר ריק? והרי ידעינן שכל מקום שריק, בא הסתרה אחרי שורה, בסוד מה שאומרת הגמרא שבת כף ב', וגם חגיגה ג', הבורק אין בו מים, מים אין בו, אבל סתרה אחרי, נחשים והקרבים יש בו. אז הזוהר מבאר שלא ישאר גן עדן ריק, יש נשמות שעולים מגיהנם שצריכים באותו שבוע לעלות, אז מקצרים להם, עושים להם קיצור שירות, ומעלים אותם כבר בשבוע. בת שלפני לגן עדן תחתון, ואז הגן עדן תחתון לא ריק. הבנתם מה הסוגיה? גם רבנו ארי דיבר בזה, בהזדמנות עוד נאריך. בכל מקרה, בלי נדר, אז מה שיצא, הלשון של הזוהר, עד שעת הדקרוזה, קיים וקרי מקודש מקודש. זאת אומרת, מתי ירידת הנשמות יורדות? עד שעת הדקרוזה, קרי מקודש מקודש. זאת אומרת, זה סמוך ונראה לשבת. בקיצור, מה שאני מנסה להגיד לכם, שמה שאומרים בואי קלה, שבת מלכתה, זה לפני שנכנסה השבת. למה אם, מה אתה עושה? בואי קלה אחרי שנכנסה השבת? יש כאלה מניינים, הוא עושה לך בואי קלה כבר בתשע, תשע וחצי, איפה קלה, איפה בא? כבר בא, אתה מקבל את הפנים שלה? איזה פנים אתה מקבל? זה לא צורה. לכן מישהו נמצא בבית כנסת, ועוד לא הייתה שקיעה, והם הולכים להתאחר, תקום, תעשה בואי קלה, שבת מלכתה לבד. לבד, אתה צריך לקבל את השבת לפני, והנשמה, הנפש היתרה, לפני מקבלים אותה. וכך כותב גם חכם עובדיה, וזה ההלכה, וכך צריך לעשות. לא לחכות לציבור, אלה שעושים בואי קלה אחרי השקיעה, אז מה עשיתם בזה? כל שכן אחרי צאת הכוכבים, מה עשיתם בזה? ממילא לא צריך להידחק לתירוץ של המהרש"ל ולהגיד שערב שבת לאו דווקא הכוונה ליל שבת. באמת הכוונה ערב שבת. איי, אבל מקבלים רק בשבת? את הנפש אתה מקבל בבואי קלה לפני שנכנסה שבת. ממילא הלשון של השס מדוקדק. וממילא צריך לומר שמה שאמר רבי שמעון בן לקיש, שערב שבת זוכה אדם לנשמה יתרה, זה לא הנשמה, זה הנפש. כי יש לנו נפש, רוח, נשמה של בחינת המלכות, של הנוקבה בלילה. נפש מקבלים בבואי קלה. רוח מקבלים בברכות השם המבורך של ערבית, ונשמה איפה? ופרוס עלינו. והוא אומר, רבי שמעון בן לקיש אומר בגמרא, שמקבלים את הנשמה יתרה ערב שבת. והעמדנו איך ערב שבת, אבל כבר נכנס היום, נכנס היום על הרוח והנפש, לא יכול להיות שהוא דיבר. אלא הוא דיבר על הרוח והנשמה, הוא לא דיבר. כי כבר נכנס היום, הוא דיבר על הנפש. וגם זה מדוקדק, שבת וי נפש, וי עבדה נפש, הוא דיבר על נפש, לא משנה שזה לא צריך את הדקדוק הזה. אבל הוא דיבר על הנפש, ואם הוא דיבר על הנפש, זה לפני שנכנס שבת, כי נפש מקבלים בבואי קלה, לפני כניסת שבת. אם זה ככה, הלשון של השס מדוקדק. ערב שבת ניתנת בו נשמה יתרה. איך ערב שבת? זה באמת ערב שבת, זה לפני שנכנס השבת. הבנתם את התירוץ? למה אתם לא מחייכים? זה כל כך שמחתי שחשבתי על זה. מה, לא יודע, מה, אני שמחתי, חשבתי שתשמחו גם. מה נעשה? הרמ"א כותב שמי שאומרים לו חידושי תורה יפים ולא שמח, אז הנשמה שלו עכורה. אתם שמחים, ברוך השם. גם עם מכונית אורות אתה שמח? אז הנשמה שלו משהו עכור, עוד לא השיג הזכות. כי אם אתה זך, אתה מבין איזה קושייה הייתה פה, ותראה איזה יופי, פתרנו לך עם המהרש"ל בכלל מבבא קמא שדיבר על משהו אחר. ואחרי זה הבאנו תירוץ אחר, שבכלל דיבר על הנפש. תראה איזה יפה, זה לא דחוק, זה עוד יותר טוב מהתירוץ של המהרש"ל. אז ממילא, מה שהוא כתב שצריך, שנפש מקבל, זה רק על הנפש, שמקבל אותה בלפני השקיעה ונגמר הסיפור. ברור? יופי. עכשיו, קודם, עכשיו כלל. תדעו לכם שלא כל הנשמות היתרות זהות. אין דבר כזה. זה נראה לכם, כמו הפרצופיהם שונים, אומרת הגמרא ברכות נונחת. דעותיהם שונים, כל הפרצופים של כולם פה דומים? לא דומים. לא דומים, לא. כולה יש להם שתי עיניים, ארבע גפיים.
לא זהות במדרגה שלהם. מקום שנחצבו הנשמות היתרות לא זהות. עכשיו, כמו שהנשמות הרגילות לא זהות, כי תלוי קודם כל בשעה שעשו אותם, ובכוונה שעשו אותם, במצווה שהאבא והאמא נזהרו באותו יום שעשו אותם, והערכתי בזה. הערכתי שיצא מעשה מרכבה, אז במרכבות הראשונות יש איך מביאים ילדים לעולם. אז מה שהיה, שסוף סוף יש בעיה, עכשיו, איזה נשמה קיבלת? אם אתה קיבלת נשמה שהיא נשמה קדושה, נשמה טהורה, אז קיבלת נשמה טובה, אז הנשמה היתרה שאתה מקבל היא גם באותה מדרגה. ואם קיבלת נשמה מתחתית העשייה, אז הנשמה היתרה שאתה מקבל היא מתחתית העשייה. זאת אומרת, לא יכול להיות מציאות שאתה נשמה ממרומי האצילות ומביאים לך נפש יתרה מתחתית העשייה. זה לא קשור. אז אם אתה מתחתית העשייה, מביאים לך נשמה יתרה מתחתית העשייה. זה קודם כל שורש שלו. דבר שני, לא רק השורש שלו, אלא גם המעשים שהוא עשה, גם בזכותם הוא זוכה לנשמה יתרה יותר טובה או יותר גרועה. וכך כותב זוהר פנחס, רשמם בית עמוד בית, נפש יתרה בשבת לכל ישראל כחדה. כולם מקבלים נפש יתרה. אבל לכל ברנש, איהו כפום עובדוי. כל אחד לפי המעשים שלו. אז כך כותב הזוהר באר קופטט עמוד בית. יש נשיאי ישראל. מבאר הרמק, מי שהוא נשיאי ישראל, הוא נשמה מהכתר. יש חכמים, נשמות מהחוכמה. נבונים מהבינה, חסידים מהחסד, גיבורים מהגבורה, אנשי אמת מהתפארת, נביאים מהנצח ועוד, צדיקים מהיסוד, מלכים מהמלכות. 10 סוגים של נשמות, בתוך 10 האלה יש עוד 10 חילוקים בכל אחד ואחד מהם. תלוי איפה אתה הגעת, מאיפה הביאו אותך, מה המעשים שלך, מה השורש שלך, ולפי זה אתה מקבל את הנשמה היתרה. וכך כותב הזוהר פנחס שמה, חכם יעבין לנשמה יתרה מתאמן. נבון יעבין לנשמה יתרה מתאמן. וכולי, ככה על כולם הוא אמר את זה. אז כל אחד, והרמק מבאר בזוהר חדש קופחף ב' זה שכתוב, הזוהר אומר, התקראו נשמות יתרות דיירתין עמא קדישא. מה זה ירתין בארמית? יורשים. הזוהר אומר, מה זה יורשים? ירושה? אז זאתי באה לך מהאבא שלך. בזכות השורש שהורידו אותך, וגם בזכות המעשים שלך. איזה מעשים שעשית, ככה אתה מקבל נשמות יתרות. עכשיו, הזוהר צו כותב, תקשיבו טוב, כי אנחנו הולכים לבנות. הזוהר צו כותב שהנשמה יתרה שיש לעם הארץ בשבת, היא הנשמה הרגילה שיש לתלמיד חכם ביום חול. זאת אומרת, תלמידי חכמים יש להם נשמה יתרה ביום חול. רק ביום שבת מקבלים עוד עילוי יותר גדול. אז בואו נראה המערכו, עליו השלום, שגילה לנו איזה נשמה יתרה הוא קיבל בשבת, ואיזה נשמה יתרה הוא קיבל ביום חול. אז בואו תראו. ספר החזיונות, וככה הוא כותב מערכו עליו השלום, בספר החזיונות, חלק ד' סימן כ"ח, ערב שבת אחד ראה מורי, מי זה מורי? ארי. שכתוב במצחי, אחינו כיסא לחזקיה מלך יהודה. לאורות שנגלה בי נפשו בסוד תוספת שבת. תראה מה זה. ואחר כך באותו יום כעסתי בביתי, שתו עצבנה אותו, והסתלק ממני. קודם כל אתה רואה מכאן שנשמה יתרה מסתלקת מהבן אדם, אם הוא יכעס. אחר כך עשיתי תשובה באותו השבוע, ובערב שבת שלה, אחר כך, ראה מורי שהיו נדבקים בי בסוד תוספת שבת, רוחו של חזקיהו. תראה, שבת קודמת, נפשו של חזקיהו. כנראה עשה תשובה מעליה עם דמעות וטעניות, לא? עשיתי תשובה. בואי נשים שקל, טוב. דיברתי לשון הרע, מחילה, אני עושה תשובה. מה זה הלועג לרש הזה? סליחה, מחילה. מה? תשובה של המרחו, טעניות, סיגופים. עשה תשובה שכעס. נו, אז זכה באותה שבת שאחרי לרוחו של חזקיה ורוחו של רבי עקיבא. באו והתעברו בי. ואמרתי, אני לא אכעס. כותב מרחו, חזרתי לביתי ועוד פעם הכעיסו אותי שם. והסתלקו. ברוך השם, אתה רואה שזה בן אדם, השתבח שמו. אז הראשונים כמלאכים, אנחנו כבני אדם, אבל זה מנחם קצת, נו. מנחם, אתה רואה שהוא כעס, אחרי שעשה תשובה. זהו, כנראה התחתן עם איזה אישה מאיזה עדה ידועה.
לא צריך, כולם יודעים. אז עכשיו, הוא כותב בכיתי באותו היום, ועשיתי תשובה על הכעס ההוא, ואמר לי מורי, כי בא אליי רוחו של בן עזאי בלבד. ברור שהרוחות הראשונים יותר גדולים, חזקיה ורבי עקיבא, גם בן עזאי היה גאון עולם. אבל סוף סוף, וגם בא לי רק רוחו, ובזה הוא אמר, באו בתוספת הרוח של רבי חזקיה ורוח של רבי עקיבא, ופה רק רוח של בן עזאי. נו, אף על פי שאינו מהשורש שלי, וזה לפי שהיה חתנו של רבי עקיבא, וידוע שמרחו היה שורש רבי עקיבא, אז קיבל את זה. ועד כאן זה מה שהוא קיבל בשבת המרחו. ובימי החול של אותו השבוע אמר לי שהיה רואה בי תוספת רוח מצד רוחו של אביי, כמו שכתוב בזוהר צו שתלמיד חכם יש לו נשמה יתרה ביום חול. הבנתם מי הנשמה היתרה של המרחו? נשמה יתרה של המרחו ביום חול זה רוחו של אביי. זה בשבתות, שבת הגדול אנחנו לא מקבלים דבר כזה. זה המרחו, תראה איזה מעלה היה במרחו הזה. אבל מכל מקום, אתה רואה יסוד מכאן שרוח נשמה יתרה יכולה להסתלק מהבן אדם. בגלל מה? כעס. עכשיו, גם נשמה רגילה יכולה להסתלק מן אדם בגלל כעס. כמו שכותב בשאר הגלגולים, הקדמה ה' דף ח' עמוד א', כך כותב מרחו, זה הלשון שלו. לפעמים יערה, כי אף על פי שיהיה באדם נפש תאורה ועליונה, ההורים שלו התקדשו והוא התקדש והוא עמל יבוא איזה פעם לידי כעס. ואז תצא ממנו הנשמה שלו, בסוד טורף נפשו באפו טורף לשון טרפה, עשה אותה טרפה והיא יוצאת ממנו, ותיכנס במקומה נפש אחרת גרועה. ואז תראה שפתאום אין לו חשק ללמוד כבר. התפילה כבר לא כיף לו. אתה מדבר איתו תורה, כבר מעניין אותו דברים אחרים. מה קרה? הכעס היה כזה חזק, הרג לו את הנשמה, כל הזכויות שלו, הכל יצא ממנו. והוא כותב, מכאן אתה תראה שלפעמים, לפני שהוא כעס, היה צריך להיות לו אישה אחת, ואחרי שהוא כעס, בא לו נשמה אחרת, לכן הוא כבר מקבל אישה אחרת, ולא האישה שהוא היה צריך לקבל. משהו מפחיד. וכל הזכויות שלו, וכל משהו, הכל נרשם על הנשמה הראשונה, הכל נמחק, יוצא בחוץ, ונכנסת לו נפש גרועה. אתה רואה כמה שזה חמור, לכעוס, זה היום ונורא. הוא כותב שמה שמורי היה מקפיד בכעס יותר מכל האבונות כולם. זה הכי חמור מהכל. אתה רואה שכן מועיל תשובה, אתה רואה שמרחו עשה תשובה באותו שבוע, וכן זה הועיל לו. אז כאן מדובר לא על כעס משהו לא מתעצבן, כולם מתעצבנים. על כעס שכל כך כעס, אומרת הגמרא שבת קופי, שזרק כלים בחמתו וקרה כסותו בחמתו, אפילו לא קרה, אבל כל כך התעצבן שאם היה לידו, היה שובר, אז גם זה נקרא כעס גדול. ויש כאלה שממהרים לקדש ואחרי הקידוש הם כן כועסים, למה לא הבאת חמוצים? מה אין? יש. איננו הרואות שיש. חושב רק האוכל מרגיע את הבן אדם. אדרבה, אוכל מלחמת גוג ומגוג בקידוש. נו, זוהר, תיקוני הזוהר, תיקון ממחת. מה זה תיקון ממחת? זה היה בראשית אמן, טרית אמן, מה שדיברנו על זה. והוא כותב, בגין דת צריך ברנש לשנויל בלבושו בשרקו, מאכלים צריך מאבי מוסיף מחול אל קודש, וכל המוסיף בעבודת השם, מוסיפים לנפש יתרע בשבת. המפרשים פירשו שם, כל מי שמוסיף בשבת, אין בכניסתו, אין ביציאתו, מוסיף, מעריך את השבת, מוסיפים לו נפש יתרע בשבת. היינו הזמן שתהיה אצלו הנפש יתרע, זמן יותר ארוך. וכל הגורע, אם הוא מגרע את הזמן, או כועס, או עובר עבירות, גורעים להי נפש יתרה בשבת. אתה רואה שזה דינמי. נפש יתרה, קודם כל, המדרגה שלה משתנה מאדם לאדם, לפי השורש ולפי המעשים. שתיים, היא משתנה גם כן לפי ההכנסה של השבת שלו, וההוצאה של השבת שלו, והמצוות שהוא עשה. אז לפי זה אולי צריך להגיד שרבי יוסי קי"ח עמוד ב' מסכת שבת, כשהוא אומר יהיה חלקי מכניסי שבת בטבריה ומוציאי שבת בציפורי, הוא אמר את זה לפי הזוהר תיקונים, תיקון ממחת, שכתב שאם אתה מכניס ומעריך בשבת, מעריכים לך את הנפש יתרה, אז אולי רבי יוסי כשהוא התכוון להעריך את השבת, זה בשביל הנשמה יתרה שהוא קיבל. מה שמעניין שראיתי למרחו במדבר, למרחו בספר שער הפסוקים, סוף פרשת כי תצא, מביא את זה הרב חידה מדבר קדמות, מערכה שינות כבב, שמי שמשלם שכר שכיר באותו שבוע, סגולה לקבל נשמה יתרה.
עכשיו, מה זה שכר שכיר? בן אדם עשה לך עבודה, בא לעשות בייביסיטר לילדים שלך. באותו רגע שאתה משלם לו, אתה מכוון, הרי מקיים מצוות הסדר אורייתא, את השכר שכיר. בן אדם מספר אותך תספורת, אתה משלם לו במקום. מונית, משלם לו במקום. לא, אבל יש נהג חבר שלך. אתה אומר לו, עזוב, אני אשלם לך שבוע הבא, זה בסדר? אז הוא יכול להגיד סייר, אבל לא קיימת ביום, הוא תיתן שכרו. אז הוא כותב, סגולה מצווה זו שהיא מקיים מצוות שכר שכיר ביום מימי השבוע, ביום שבת של אותו שבוע נותנים לו תוספת נשמה יתרה מידה כנגד מידה. כמו שכתוב בפסוק, ואליו הוא נושא את נפשו, אז גם לך ישלימו את הנפש שלך, כמו שאתה השלמת את הנפש שלו, והרמז ביומו תיתן שכרו ראשי תיבות שבת. עכשיו אני לא מבין מה הוא כותב פה. הרי סוף סוף, מה זה? בגלל שקיימת את זה נותנים לך נשמה יתרה. גם בלי זה נותנים לך נשמה יתרה. אז מה הרעיון כאן? אז צריך לומר, אם הוא עבריין, וגם לזה יש הקדמות, אני לא ממציא, שלא מגיע לו בכלל נשמה יתרה, כי הוא כעס או מה שלא יהיה, אז בזכות המצווה הזאת הוא יקבל נשמה יתרה בשבת. זה תירוץ אחד. תירוץ שני, הוא גם ככה היה מקבל נשמה יתרה, אבל הוא יקבל נשמה יתרה יותר איכותית, יותר גבוהה, בזכות המצווה הזאת שהוא קיים את המצוות שכר שכיר, והיסוד שעולה מהדברים שלו, זה כמו שהזכרתי, המעשים שלך הם דינמיים, הם מחליטים איזה נשמה יתרה תקבל. אתה רואה ראייה משכר שכיר, והוא הדין ביתר הדברים, אנחנו מוצאים את זה. ככל שבאותו שבוע הוא יותר יתקדש, וזה גם הטעם למה הוא כותב בפרי עץ חיים, שצריך להכין את עצמך לקבל נשמה יתרה כל השבוע. איפה עושים את זה? איפה עושים את זה? היום, יום אחד בשבת קודש, השיר שהלוויים היו אומרים על הדוכן, כאן יכוון להשאיר הערה מנשמה של שבת שעברה. יום שני, מרוח של שבת שעברה. יום שלישי יקווה נפש של שבת שעברה. עד כאן זה הקנה, חצי קנה הראשונים של המנורה. שבת באמצע, סל הקנים השניים. מיום רביעי להכין את עצמך לקבל את הנפש של שבת הבא. חמישית הרוח של שבת הבא. שישית הנשמה של שבת הבא. ככה כותב המערכו. אתה רואה שההכנות האלה הן הכנות שעוזרות לך לקבל את הנשמה. גם תבילה במקווה ערב שבת. כאן הקמג, כל הכוונות שצריך לעשות, שמקווה הוא באותה גמטריה, ונכנסים לבפנים, אתה טובה למטה, כותב הזוהר שהנשמה שלך לפני שבאה לעולם הזה, היא לא רוצה לרדת, הנשמה יתרה. אף נשמה, מי רוצה לרדת לפה? למי? לאיפה יבוא? למוש חורים, למי יבוא? אז נשמה יתרה לא רוצה לרדת פה. אז קודם כל מטבילים אותה שמה בנער, היא מתגשמת קצת על ידי התבילה, ואז היא יורדת לשכון עליך. ובלילה כשאתה ישן, זה זוהר, הכל זוהר מפורש. בלילה כשאתה ישן, הנשמה שלך יוצאת, והנשמה יתרה נוטט ליד, הזוהר לא כתב נוטט ליד, אבל זה הרעיון, נוטט ליד, והנשמה יתרה יותר מזוככת. היא יודעת שבילים עליונים איפה עולים למעלה בעליונים, והיא לוקחת את הנשמה שלך לשם למעלה לעליונים. לכן תראה איזה יופי אתה יושן ביום שבת. יושן. למה אתה ככה ישן? בגלל שהנשמה היתרה לקחה את הנשמה שלך העיקרית לגן עדן, למקום שאתה צריך להיות שם. הבנתם איזה יופי? כך כותב הזוהר. בכל מקרה, איפה מקבלים את הנשמה יתרה? באיזה חלקים בתפילה? הזכרתי את זה לפני זה, אבל עכשיו רק נעשה את זה יותר מסודר. בזוהר הקדוש אתה מוצא מאמרים סותרים. כי בזוהר בראשית דף ממא עמוד א' כותב, תחת זה בשעת עד ישראל מברכין בזמנין לאי סוכת שלום, ושפיזה קדישה, מי זה ושפיזה? אורחת. זאת השכינה הקדושה שהיא אורחת, כשהשכינה הקדושה יורדת, עכשיו תבינו יסוד מה זה חשוב, תבינו את זה, תבינו, תחזיקו את זה בראש, כי זה הולך לאורך כל הספרים בקבלה. כל מה שיש בעולמות, יש בבני אדם. וכל מה שיש בבני אדם יש בעולמות. ולכן אם אנחנו לומדים דרוש בעץ חיים שמדבר על העולמות, זה רומז גם לנשמות ולגופות של בני אדם. ואם אנחנו מדברים על נשמות, זה הולך גם על העולמות. זאת אומרת, זה כנגד זה, ככה זה עובד. לפי זה, כמו שהזכרתי לכם שהגוף שלנו עשוי מגשמיות ורוחניות, אז גם העולם יש בו גשמיות ורוחניות. מה הגשמיות ורוחניות של העולם? גשמיות זה העולם הזה, הרוחניות זה הגן עדן שנמצאים שם. כל מה שיש ברוחניות, בעולמות יש בבני אדם. לפי זה,
כשאנחנו מדברים על נשמה יתרה שיורדת לבני אדם, חייב שירד גם לעולם הזה איזשהו בחינה של נשמה יתרה. הרי זה הכל מקביל, הכל זה סימטרי. אז איזה נשמה יתרה יורדת לעולם הזה? זה השכינה. ולכן ביום שבת יורדת שכינה לעולם הזה. וכשיורדת שכינה, ממילא יורדים לנו נשמות יתרות, כי הם באים ביחד עם השכינה. זה הרעיון. ולכן, מתי השכינה יורדת? זה מה שמסביר פה הזוהר. תחת זה בשעת עד ישראל מברכין ומזמנין לאי סוכת שלום, זאת היא השכינה, ופרוס סוכת שלום עלינו, זאת היא השכינה שיורדת, אז כדקות שבריחו וכולי, ארכי נשמתין חדתין, אז יחד איתה, כיוון שלעולם, בגלובלי, העולם קיבל את הנשמה היתרה שלו, שזה השכינה, אז הבני אדם מקבלים את הנשמה היתרה שלהם, שזה הנשמות היתרות. הבנתם את הרעיון? לא, לא, מלמעלה. כן. יותר גבוה מהשכינה? מה? יותר גבוה מהשכינה? הנשמה שצריך יותר גבוה מהשכינה? לא, מה פתאום? הנשמה היתרה היא באה מהבינה, והשכינה שנמצאת איתנו כל ימי השבוע היא מהמלכות. שכינה יותר גבוהה אבל יורדת. זה שכינה מהאצילות. זה שכינה יותר גבוהה. אז ממילא אין קושיה. כן. כך כותב הרמ"ק מפורש. בכל מקרה, מה יצא מכאן לפי הזוהר בראשית מ"א? איפה מקבלים נשמה יתרה? בפורוס סוכת שלום עלינו. זוהר תרומה קלמ"א עמוד א' כותב, הוא מדבר שם על הברכו את השם המבורך, והזוהר כותב, הצטחו כולם על הברכי במעל ישבתא בראו דליבה בחדוותא בבשרו, עד אם יתעתן ביתרי נשמתי נילאין. אז איפה הזוהר בפרשת תרומה כותב מקבלים את הנשמה יתרה? בברכו. ולעומת זאת בזוהר ויקאל דף רש ד' משמע שהנשמה יתרה נכנסת ישר. זאת אומרת, לא ברכו, לא כלום, אתה מקבל נשמה יתרה בכל מקרה. ראיתם שיש סתירה בזוהר? מה התירוץ? מה התירוץ? תלוי מה מדברים, אם זה נפש, רוח או נשמה, וממילא זה לא, לא אני כזה גאון להביא לכם את כל הזוהרים האלה בכל המקומות ולעשות הסתירה. לא, זה רבנו ארי, אני לא קוצר קרדיט שלא מגיע לי. והוא הביא את הזוהרים האלה, והוא בשאר הכוונות, דרושי השבת, דרוש ג' דף סמך ח', הוא הביא את הזוהרים האלה, והוא כתב שהכל אמת. תוספת נפש נעשה בבוי קלה, רוח בברכו, נשמה בפרוס. כל זה מצד המלכות, זה בלילה. וביום תוספת מצד זעיר אנפין, יותר גבוה, שנשמת כל חי זה הנפש, הרוח זה בסומך גאולה לתפילה, והיה מקום כבודו להריצו, מקבל את הנשמה. נכון? יופי. עכשיו, אני לא מעיר על רבנו הארי, אבל אני שואל, הוא לא תירץ את הזוהר ויקל רש ד' וגם את הזוהר שלח לך קופיים ג' שמשמע שהנשמה יתרה יורדת מעליה. הוא כן תירץ את הזוהר בראשית ותרומה, איך פעם כתוב בפרוס, פעם כתוב בברכו, אז הוא הסביר. אבל הוא לא הסביר את הזוהר, את הזוהר ויקל רש ד'. הזוהר ויקל רש ד' וגם זוהר שלח לך קופיים ג' שכותבים שמשמע משם שהנשמות יתרות באות ממילא. איך תסביר את זה? הבנתם את הקושיה? מה יענה על זה רבן הארי? לא יודע. היא בדידית על ימילתה, אז אני חושב שהזוהר התכוון שהנשמות יתרות באות ממלא לעולם הזה יחד עם השכינה, אבל כדי שהיא תנתק מהשכינה ותשרה עליך, זה אתה צריך לעשות משהו. ואז ממלא אין קושיה, הזוהר ויקל, תירצנו אותו. איי, אבל רבנו ארי לא תירץ, בסדר, אנחנו תירצנו. שמה שאומר הזוהר שהנשמות באות ממלא, הזוהר דיבר שהן באות ממלא עם השכינה, אבל כדי שהיא תתנתק משם ותשרון שכון עליך, אתה צריך להגיד בואי קלה, צריך להגיד ברכו, צריך להגיד ופרוס, מה שלא יהיה, הבנתם את הרעיון? ואז ממלא הכל אמת ואין קושייה, ואחי נמי מסתברה, כי הזוהר תרומה קכ"ח כותב שאין דבר כזה שתקבל מדרגה בלי איזה משהו מצדך, איזה השתדלות, אין דבר כזה חינם. עכשיו, ראוי מאוד לכוון במקומות האלה, אם לא מכוון, שורים עליו חלקים נמוכים מהנרן האלה. נרן של היום, נרן של הלילה, חלקים נמוכים. אתה רוצה חלקים גבוהים, אז צריך לכוון. אתה אומר, ברכו את השם המבורך, עכשיו אתה מכוון בראש, עכשיו אני מקבל את הרוח. ברוך השם המבורך. ופרוס צריך לכוון. ואם לא, קבל חלקים נמוכים. עכשיו השאלה, מי שיתפלל יחיד, מה הדין שלו? אין לו קדושת כתר. איך יקבל את הנשמה שלו בכתר? או מי שהוא תעבוד ביל כזה, תעבן, או לא, בא, גמר את שירת הים,
איך שגמר, אז אם נמלוך לעולם ועד, יש את הבח שמך לעד מלכנו וכו', ברוך אתה השם וכו', מלך מעולם ושפחה. טוב, נו, מה עם נשמת? איפה דילקת על נשמת? הלך הנשמת. נו, ומה עם הנפש יתרה שצריכה להיכנס לך? מה, תקפוץ ישר לרוח? אין דבר כזה. שום אחד לא יגיד לך שאתה מקבל ישר את הרוח בלי נפש, כי זה מדרגות. גם בעולם הזה, גם בגלגולים, בהכל, דיברנו על זה באריכות. איך? אז הפסיד עכשיו בגלל שהוא שוטה, אז הפסיד עכשיו גם את הרוח ואת הנשמה שלא יכנסו בגלל ששכחת להשתבח? עכשיו, מה יגיד להשתבח שם? מה? אז רבנו יוסף חיים, שו תורה לשמה, סימן קופיות חית, כמובן שהוא נשאל בזה, מי אם לא הבן יש חי, זה כל כך קלאסי, מתאים לו, שהוא ישאל בשאלות האלה. אז אני חילקתי את זה לסעיפים, למה שהוא תירץ, אז הוא מביא ספר הכוונות. ספר הכוונות של רבנו הארי, זה עוד גרסה, עוד הוצאה. והוא כותב ככה, זה הארי, כן? לא התורה לשמה, הוא רק מביא אותו. אם שכחת לקבל תוספת חלק הרוח דקדושת שבת בברכו הראשון, שכחת ברכו הראשון, אז תוכל לכוון את זה בברכו האחרון שלפני הערבית. ואם התפללת עם שכנזים, אכלת אותה, כי שכנזים אין להם שם ברכו בכלל. אז בבקשה, לתשומת לבכם, אין להם ברכו לפני עלינו לשבח, וגם אחרי זה שהם עושים קדיש, הם לא אומרים בשבתות ברכו. יש להם ברכו אחרי הקדיש של עלינו לשבח בימי החול. בשבת אין להם ברכו. אין להם, הסיבה, אשכנז, זה הסיבה. אז עכשיו, אם אתה נמצא במקום כזה שלא אומרים ברכו, ואתה נמצא שם, אז לכאורה היה מקום, תאנוס אותם. אתה תגיד, ברכו את השם המבורך, ושכולם יגידו את הברכו, יצעקו עליך, לא יצעקו, אתה עם נשמה יתרה, אתם מבסוטים, מה יש לכם? יש לנו נשמה יתרה היום, מה אתם עצמניים? אל תרתח, אדון עזריאל. רבותיי, מכילה, 6:15 ויש לי עוד 10 מהלכים להספיק. מה נעשה? מוסייף כבר כועסים. אז בואו נסיים את זה פה. אז הוא כותב, שכחת את זה, קבל. עכשיו, מה הבעיה? את הברכו, אתה מקבל, מה אתה מקבל בברכו? את הרוח. אז ספר הכוונות כותב, הנשמה לא נכנסה בך עדיין. כי היא נכנסת באופרוס. ולא אמרת ברכו, ונשמה לא יכולה להיכנס אם לא היה ברכו, ולכן כשאתה תגיד הברכו האחרון, תכוון לרוח ולנשמה, ואז הן נכנסות, כי נשמה אין לך עדיין, עד שלא יהיה לך את הרוח, והרוח לא היה, אז תגיד ברכו ותכוון לקבל את שתיהם. כך הוא כותב, מכאן לוקח הבן איש חי וכותב, שמי ששכח לקבל רוח בהשם שפתי תפתח, שהם מקבלים את זה בשחרית, השם שפתי תפתח שכח לקבל רוח, אז מה שיעשה, שיכוון בהשם שפתי תפתח של מוסף, ואז ממילא הוא מקבל את הרוח, ואז בקדושת כתר הוא מקבל את הנשמה. הבעיה העיקרית זה לא רק מי שמתפלל יחיד שאין לו את הכתר, שהוא לא אומר קדושת כתר. למה? כי הוא מתפלל יחיד, אז ממילא הוא לא מקבל את הנשמה היתרה של בחינת היום. אלא גם מי שהוא מעריך בתפילה שלו, והחזן אומר כתר, מה הוא יעשה עכשיו? אז מי שהוא מעריך, אז יכוון לחזן, והחזן יוציא אותו ידי חובה, כך כותב בבן איש חי, פרשת תולדות, הלכה ב' בשנה שנייה, שהחזן יוציא אותו ידי חובה, ואז הוא מקבל את הנשמה היתרה מהחזן. ואם הוא יתפלל יחיד, מה הוא יעשה? שהוא לא יכול להגיד, אז הוא אומר שהוא יכוון, זה חידוש של הבן איש חי, נשגב ממני, אבל בן איש חי זה בן איש חי, ולא לא שואלים עליו שאלות, אבל הוא כותב שמי שמתפלל יחיד שאי אפשר לומר לו כתר, אז יקבל תוספת הנשמה עם הרוח, שתיהם בהשם שפתי תפתח של שחרית. כל כך דוחק, אבל זה בן איש חי, מה אנחנו יכולים להגיד דוחק עליו? אבל זה דוחק, מותר לנו להגיד דוחק, ואנחנו אוהבים את הבן איש חי. החידוש שלו שהוא בא ואמר, אם שכחת לקבל את הרוח והשם שפתי תפתח של שחרית, אז תכוון את זה שבמוסף, זה יפה, כי יש לו בית אב מדברי רבנו הארי עם הברכו. אבל זה, מי שהתפלל יחיד שהוא מקבל את זה בהשם שפתי תפתח של שחרית, לכאורה זה חידוש רחוק, אבל זה בן איש חי, אמרתי לכם. עכשיו, אם הוא אמר את הנשמת כבר, אמר נשמת כל חי, לא אמר נשמת, אחרי שירת הים, חתם משתבח. מה הוא יעשה? הלך לו הנשמת. מה הוא יעשה? אז הרב מקטם לדוד כתב שיגיד אחרי שחתם. יגיד אחרי שחתם, מה יש בזה? בן איש חי כתב, ואם כבר אמר ברכו את השם המבורך, אז יגיד במחשבה,
נשמעת כל חי, תברך את שמך, הוויה אלוהינו ורוח כל בשר. הוא אומר את השמונה תיבות הראשונים, תגיד את זה במחשבה, ועל ידי זה אתה מקבל את הנפש, ואז את הרוח תוכל לקבל אחר כך. ברור? מוצאי שבת, הנשמות היתרות חוזרות לרקיע, והזוהר שלח לך קופה עם ג' עמוד א' כותב שם, שכשהן חוזרות לרקיע, אז הקדוש ברוך הוא שואל את הנשמה היתרה, איזה חידוש חידשת השבת? איזה חידוש חידשת בשבילי? ואם היא חידשה, שריה, שהקדוש ברוך הוא משתבח בה וכו'. ואם לא חידשה, אוי לה, איזה בושה, איזה כלימה, שהמלך שואל ממנה דבר תורה והיא לא יודעת לענות. אז כבר הערכתי בשוט שלי, מה יעשה אדם שהוא לא יודע לחדש וכו'. אפשר לפתוח תורה לשמה, סימן צדיק ח', גם הוא הערך בזה. אז עד כאן לעניין הסוגיה של נשמה יתרה. שבוע הבא נחזור לשיעורים שלנו, תמידים כסדרן. אביך אמן במה כשאומר רצה